אנחנו הבנו מאיפה אנחנו צריכים לחפש את המקורות שלנו, וזה הסיפור שלך, האישיות שלך, הגישה החיובית שלך, האופטימיות ששודרה בעיניים שלך. זה מבחינתנו היה המגדלור שלאורו עבדנו. אני חושב שאת חתומה על הדף הראשון בספר שלא היה צריך להיכתב, איך מטפלים רפואית ואפילו כוללנית באנשים שחוו את מה שאת חווית. מצב שבלתי אנושי שהיא הייתה שם. כל זה נדרש טיפול מאוד מסור מבחינת רפואי מולטי-דיסציפלינרי. אחרי חודשיים עברת למחלקת שיקום עם אותם מטפלים. את לא ויתרת, המשפחה לא ויתרה, ואנחנו לא ויתרנו. כל הצוותים הרב-מקצועיים שטיפלו בך במסירות במחלקת השיקום, תמכו בך וקידמו אותך יום ביומו, צעד צעד אל עבר שחרורך. מרגישה שזכיתי לטפל באישה כמוך. אצילית, נורא, חזקה. היה לנו חיבור מיוחד ואת תחסרי לי מאוד. שמחה בשבילך על הדרך ועל מי שאת, ומודה על כך שניצלת. אני שמחה על הזכות שניתנה לי לקחת חלק בתהליך הזה. ומודה לך, אלמה, ולמשפחה שהכנסתם אותי לחייכם ונתתם לי להיות חלק במסע המורכב הזה מכל הבחינות, המאתגר הזה, שבסופו את יוצאת לחיים חדשים בראש מורם. אין לנו מילים להודות לכם, על עודתכם הקדושה והמפעימה בכל תחנותיה כאן. המקום המופלא הזה עטף אותנו ברוק, מסירות אין קץ, אהבה, דאגה, חמלה, מקצועיות, קשב וחסד. גם מולה וגם מולנו, המשפחה שלה. תודה לכולם. הייתה לנו הזכות, הכבוד, לטפל בך, להחזיר אותך לחיים ולתפקוד. אני מקווה שנוכל לעשות את זה עבור עוד אנשים, במצב קצת יותר טוב. ולכולנו, נאחל ימים טובים יותר. תודה. תודה שהייתם לנו בית. תודה ענקית. תודה לאמא. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Thank you.